שוב אנחנו בבית של תמר. הייתי מוציאה לכם איזשהו כיבוד, אבל אין כלום. בדקתי, ותגידו שלום גם לפרשנים הקבועים שלנו, יונתן, נועם ומאי, אהלן. היי. טוב, אתם הצופים האדוקים ביותר של יומני החופש הגדול, אתם יודעים הכל על הסדרה, נכון? כולל מידת הנעליים של תמר ובאיזה בושם גור משתמש, הכל. כן. מעולה. אז בואו נדבר קצת על ענייני הסדרה. רוצים? כן. אז אנחנו מיד נראה שיחת טלפון מעניינת של תמר עם גור, הוא בדיוק מזמין אותה לצאת לדייט. אתה תבחר את הסרט. בגלל שהתפקיד של הבנים זה לבחור את הסרט, והתפקיד של הבנות זה להתלונן על הבחירה שלהם. בסדר, טוב, נשמע מצוין. זה נשמע סרט טוב להתלונן עליו. טוב, אז קבענו בשבע? טוב, אז... טוב. ביי, גור. ביי, גור. עפו ניצוצות. אז מה באמת כדאי לעשות בדייט ראשון? סרט זו בחירה טובה? אני חושבת שכן. כן? למה? כי זה לא רשמי מדי, אבל זה מתאים. כן, אבל בסרט אתם לא חושבים שצריך לדבר קצת? אין זמן לשיח. אפשר, נגיד, לראות סרט ולעשות עוד משהו אחר. אוקיי, יונתן, מה אתה חושב? לדעתי, זה בחירה טובה, אבל... לדעתי, בחירה יותר טובה ללכת באמת למסעדה, למקום שאפשר לעשות דו-שיח, כאילו לדבר. אוקיי, אני אוהבת את התשובה שלך. מי בדרך כלל מזמין את מי, הבנים או הבנות? בנים. בנים את הבנות. כן? תמיד? כן, תמיד. הבנתי. הבנים גם בוחרים מה עושים? זאת אומרת, לאן, מה עושים בדייט? לא, זה דעתי התפקיד של הבנות. לא, זה גם, לפעמים גם הבנים. מה, לתת לבת את הכבוד לבחור מה עושים? וזה משם בא? לדעתי זה... אולי. אוקיי, בסדר. אבל זה לא חייב להיות ככה. מה, קרה לך פעם שהבן בחר? לא ממש. לא, אוקיי. אז הנה עוד קטע שהוא חתיכת נקודת נפנה בסדרה. תמר מגלה שגם אלינור מאוהבת בגור, ובדיוק אז הוא מתקשר. מה עושים? אז בסדר, שמתי מאסקרה כל מאחורינו. התכוונתי לאלינור וגור. אה, זה. לא יכולה לראות אותה ככה סובלת. החברה הכי טובה שלי. מצד שני, גור הוא ה... אני פשוט חייבת להיפרד ממנו. זה בשבילה. מה? כן, אני יודעת שגם אלינור הייתה עושה את אותו הדבר בדיוק בשבילי. אני פשוט יודעת את זה. ההפתעה שהוא הכין לי. אז מה את אמרת צריכה לעשות? לענות לטלפון או שלא? לענות. לענות? לענות, כן. כן? כי זה לא יפה לייבש אותו, הוא עבד וטרח. נכון? בסדר. מה אתם אומרים, להיפרד מגור בשביל אלינור או להישאר איתו? למה? הייתי נפרדת מגור, אבל כאילו קודם כל הייתי הולכת לאלינור ומדברת איתה. אוקיי. יונתן, מה אתה היית עושה? לדעתי, אם תמר חברה טובה וכאילו מתחשבת באלינור, אז היא תיפרד ממנו בשבילה. אבל אם גור יותר חשוב לה מאלינור, אז היא לא תעשה את זה. אני לא יודע, כאילו, זה בחירה שלה. זה בחירה שלה וזה תלוי באמת גם עד כמה היא אוהבת אותו. כן. נכון? קרה לכם פעם, אגב, שגם אתם וגם חבר או חברה נדלקתם על אותו מישהו או מישהי? לא. לא? בטוח. כן. ואם זה היה קורה, מה כל אחד בתורו הייתם עושים? אני באמת רוצה לדעת. אני חושבת שהייתי מדברת עם אותה חברה וגם מנסה להבין באמת מה היא מרגישה ומה היא חושבת על זה גם. שיכול להיות שזה סתם איזושהי דלקות וקראש כזה, ולא באמת אהבה, ואז אפשר לוותר? אולי, וגם אם באמת זו חברה טובה, אני לא חושבת שהיא באמת תבקש ממני, למשל, להיפרד ממישהו או דבר כזה. אוקיי, אני מסכימה איתך. מאי? אני הייתי, נראה לי, נפרדת, אבל לפני זה הייתי אומרת לה, כאילו, הבנתי שאת כאילו אוהבת אותו, ואני נפרדת ממנו בשבילך, אז שלא יצא מצב שכאילו הם נפרדו ואז היא תהיה חברה שלו. אני הייתי מדבר עם החבר והיינו מבינים ביחד מי עכשיו צריך יותר את הקשר הזה. ואז אולי היינו מחליטים. אתה משהו אתה, נהדר. טוב, אז אני בעצמי באמת לא הייתי יודעת מה הייתי עושה. דילמה גם עבורי, אני צריכה להיות בסיטואציה הזו כדי להחליט. תודה רבה לכם בינתיים. תודה.